אז היי לכולם, קניתי היום כמה דברים חדשים ואני אראה לכם, וגם מחר הם יקנו, וטוב, בינתיים אני אראה לכם את מה שיש לי. אני מחליפה את הדברים האלה גם, רק שתדעו, וגם אני מוכרת. אז הדבר הראשון זה הקופסה הזאת. אוקיי, הנה. עכשיו תראו איך היא נפתחת. היא נפתחת מכאן. יש מראה. יש פה שתי תאים. היא נפתחת ככה. כאן זה לא נפתח. ואני עוד לא הבנתי איך פותחים את זה, משהו, אם צריך לפתוח את זה משהו, לא נראה לי, לא נראה לי, אני לא יודעת מה זה, טוב, ככה נועלים את זה, אוקיי, וזה ממש קיוט, יש בו כל מיני דברים חמודים, ככה זה נכון. יש לי את הקופסה הזאת, יש לי כאן דובונים האלה, הם ממש קטנים, הם כאלה נימות כאלה, אני לא יודעת ממה הם בדיוק, אבל זה לא פלסטיק, זה מין בד וזה נפוח כזה. כאן יש וכאן אני אנסה לעשות את זה יותר טובה. אוקיי, הוא קורץ כזה. זה חמוד, זה קטן, אפשר לקשט עם זה כל מיני קופסאות. ממש קטן וחמוד. טוב, אז יש לי הרבה. הדבר האחרון שקניתי זה הדבר הזה, נפתח. אני אראה לכם. יש פה כל מיני פרצופים חמודים. אלה פלסטיק. מין פלסטיק נקרא. כן, זה... אפשר להגיד שזה פלסטיק. זה מין... אני לא יודעת ממש איך להסביר את זה. זה לא בד או משהו. וזה גם לא יתפס. אוקיי? טוב, אז הדבר הראשון זה ממש מבריק גם. זה הסנאי הזה. זה סנאי. אוקיי? פלאואר, שזה פרח. כוכב של להב. עוד פלאואר בוורוד. צפרדע כתום. החזרזיר החמוד הזה. יש לי עוד חזרים, כן, הנה, בצבע צהוב. לא, עם עוד אחד, אוקיי. עכשיו יש לי דובים, אחד בצבע ירוק. ושניים בצבע כחול, אחת. אוקיי, יש לי עוד צפרדעים, אחד גם בצבע כתום. אחד בצבע ורוד. זה ממש מתאים לקופסאות. אוקיי, זה סנאי. סנאי כזה. נקרא לזה סנאי 2, מי שרוצה. וזה סנאי מספר 1. שנעלם לי. הנה, זה סנאי מספר 1. אוקיי, הם שונים.
שני מספר 1, שני מספר 2. יש מין ילדה צעירה חמודה כזאת. יש עוד אחת באותו צבע. שני תפוחים כחולים, סורי על ההתחלה. ועוד שניים. מספר 1, כמו מספר 1 רק בצבע אחר. אז זהו, תודה שצפיתם, ביי.